אני צופה... בוקר אור שי וטל. בוקר טוב. לא יודע אם שמעת את הסיפה של הדברים לפני שפנינו עליך, לגבי יוסי כהן והעניין הזה עם הצוללות. אתמול אני רואה סקר נוסף בערוץ 12, שבו שוב, לדעתי, היה למפלגת הימין החדשה 186 מנדטים. יותר, 220. לדעתי 186 מנדטים, כאשר בנט לבדו מביא 64, יוסי כהן עוד 56, ואת היתר מביאים ליברמן וסער. תגיד, הדבר הזה, מה, קורה, לא קורה, זה קורה מור וגידים, כולם כבר מתחילים להתייחס לזה כאל עובדה מוגמרת, סוקרים את זה, דוגמים את זה, מתחילים להרכיב לי קואליציות, אם זה וירטואליות. לאן הדבר הזה הולך לפי הבנתך? תראה, לא ראיתי את הסקר בטלוויזיה, ראיתי את התוצאות שלו כפי שמפורסמים במדיה החברתית, ואותם ניתחתי. אני רק אתן לך כמה דברים, מי צריך לדאוג מהסקרים האלה? אחד, קוראים לו אביגדור ליברמן. Yeah. בעצם מה שנעשה פה במהלך הימים האחרונים זה ניסיון לקבע משיקולים כאלה ואחרים את נפתלי בנט לשיקולם של אותם אנשים שרוצים להנדס את התודעה, שחושבים שאביגדור ליברמן, ולא בכדי, אם שמעתם אותו אתמול או שלשום, הוא עלה בקולו ואמר אני מוביל, אני מספר אחד, כי אני בעל הניסיון הכי גדול. זה לא מקובל על רבים במה שנקרא המרכז-שמאל, ולכן הם מנסים לייצר מציאות, כך אני קורא את הדברים האלה, מציאות של מישהו שנוח להם. נפתלי בנט הרבה יותר נוח להם מאביגדור ליברמן. ראשית, גם מבחינת דעותיו, גם מבחינת הקולות שהוא מביא, הוא חותך קולות שמאל, אביגדור ליברמן חותך קולות ימין. זה ניסיון בלימה וניסיון שיפור מצבו של נפתלי בנט במסע ומתן מול אביגדור ליברמן. מי שצריך להיות מודאג מהסקרים האלה ולראות בעצם איך גוזרים עליו, איך נגדיר את זה, מאבק, אני לא אקרא לזה מלחמה, אנחנו בימים אחרים, מאבק פוליטי חריף כדי להסיט אותו מהמקום הראשון ולייצר לו מציאות אחרת, זה אביגדור ליברמן, והוא צריך להתייחס לדברים האלה. אבל ראיתי עוד כל מיני דברים מוזרים בסקר הזה. נגיד לדוגמה, מפלגת העבודה ומרץ מקבלות נדמה לי כ-11 מנדטים, כן, שמה, כן. שמחברים אותם ויוצרים מציאות אחרת. והם לא רצו מעולם יחד, למרות שיש הערכה רבה שהם ירוצו כך. ולעומת זאת, סמוטריץ' ובן גביר שרצו ביחד, אותם מריצים בנפרד, ואז הגוש של הימין, אותה קבוצה, מאבדת כ-5 מנדטים, כי סמוטריץ' לכאורה לא עובר, ואז מאבדים את המנדטים. זה, ככה מהנדסים תוצאה, ככה מהנדסים, לפי הבנתי, מסגרת אחרת. אפשר לראות עוד כל מיני דברים. בנט, שזוכה להערכה רבה, אין לו מפלגה בכלל. אין לו מפלגה, ואנחנו הרי יודעים שבמדינת ישראל ראש ממשלה לא נבחר האם הוא מתאים או לא מתאים לראשות ממשלה בסקר, כיוון שהוא נבחר על פי המנדטים. נכון שיש לנו את תקלת 6 המנדטים של נפתלי בנט, והנה לא מריצים אל מול הסקר הזה את אותה מפלגה של נפתלי בנט לבד, כמה היא מקבלת, האם היא באמת עומדת על רגליה, ואם כן, מאיפה היא לוקחת את זה. הסקרים האלה נועדו לייצר סוג של מציאות פנימית בתוך המחנה מרכז שמאל, שדרך אגב, תשימו לב למה שקורה שם. הכתירו את לפיד, ואחרי שהכתירו את לפיד, הכתירו את בני גנץ, ואחרי שהכתירו את בני גנץ, הכתירו את אחרים, וכרגע למערכת הזו אין מועמד, ואז הם מנסים לייצר מועמד בצורה מאוד מאוד מורכבת. אני, את השאלות האלה, אני לא בא בטענות לסוקרים. השאלות האלה הרי נבנות ומורכבות על ידי אותם אנשים שמבקשים את הסקר, ויכול להיות שאביגדור ליברמן צריך לעשות אולי שיחה עם אבי וייס או עם מי שאחראי היום בקשת על החדשות שם, ולהבין מדוע הם לא רוצים אותו. גיא סודרי, מדוע הם לא רוצים אותו? זה פשוט אמירה בוטה, ישירה, כלפי אביגדור ליברמן. אנחנו רוצים את המנדטים שלך, אנחנו רוצים שאתה תהיה הסוס שעליו נרכב, אבל אתה לא ראוי בינינו להיות ראש ממשלה. ככה אני רואה את הדברים האלה. למרות שהוא זה שמביא את העוגן המרכזי של 14 המנדטים. אתמול, אם אתם כבר מדברים, גדעון סער, אפשר להגיד, חתך כבר מהאפשרות של להיכנס אל קואליציית נתניהו בעת הזו.
הנאום שלו בכנסת היה מאוד חריף, מאוד בוטה. זה מלמד על התקרבות גדולה מאוד בין אביגדור ליברמן לגדעון סער. מי שרוצה לראות את החיבור בקבוצה הזו, זה החיבור היותר מרכזי כרגע, סער וליברמן. לא בכדי, השניים האלה הם מדברים באורך באותה שפה. לא כולל נפתלי בנט, ברדוגו. בנט מחוץ לתחום מבחינתם? לא. לא, הוא לא מבחוץ לתחום, נהפוך הוא בתוך התחום, אבל כמה שנקרא גלגל חמישי, גלגל רביעי, לא גלגל מוביל. הם שניהם פשוט מסמנים לו את הקו, אתה לא תוביל, למרות שיש כוחות גדולים, אחרים, שמנסים לסמן את ההובלה של בנט על פני ליברמן, ולכן הם משחקים במשחק הזה. תראו, המכתב אתמול גם של ועדת החקירה הבאמת מוזרה, שאולי היא תהיה האחרונה שקמה כוועדת חקירה ממלכתית, כן, כי אני מתייחס על אותו דבר, ועדת החקירה ממלכתית שקמה מטעם, דרך אגב, מי שרוצה להבין, זאת הייתה גלולת הרעל שנפתלי בנט הביא בממשלת השינוי, ואת מה שנקרא את האתנן שלו להקמת הממשלה, בהקמת הוועדה הזו, שכל כולה פוליטית, מי שרואה את הרכבה, מי שמבין איך חיות בנתה את הוועדה הזו, איך מזכיר הוועדה הוא איש שעבד עם אסתר חיות, כל האנשים שם נבחרו בקפידה, אנשים פוליטיים, לא בכדי יש אי אמון גדול במערכת של הריבון הישראלי כנגד מערכת המשפט, את זה אתמול ראינו אתמול, אבל למה אני מתייחס לזה תוך כדי עכשיו? כיוון שלפי הערכתי, גם שם, אולי בלי להבין, שמו את יוסי כהן, נתנו לו איזה כרטיס, ואמרו לו, אתה לא משלנו. אתה לא משלנו, ואנחנו, מי שרוצה לנתח את זה, אם אני הייתי מנתח את זה בהבנה, מבלי להבין כלום, הם שולחים את יוסי כהן בהכרח, אם הוא הולך לפוליטיקה, אני עוד לא יודע אם הוא הולך לפוליטיקה, בהכרח אל תוך הצד של הימין והליכוד. בעצם באמירות האלה שלהם, הוועדה הזו שולחת את יוסי כהן להיכנס אל תוך אותה פלטפורמה שבעצם הם מסמנים לו. אנחנו בפוליטיקה מאוד מאוד גבוהה. לא בכדי הוועדה הזו יצאה אתמול, זה בעצם אולי אחת האפשרויות, אני לא אשתמש במילים האחרות, אחת האפשרויות האחרונות שנועדו כרגע לייצר מציאות של כאוס והפלת ממשלה, וצריך גם ככה להתייחס לזה, וככה גם התייחסו לזה עם כל הכבוד לוועדה. שימו לב על מה הם מדברים כלפי נתניהו, באמצע מלחמה סיכן את מדינת ישראל על ענייני בירוקרטיה, על ענייני פרוצדורה. מי שקרא, וקראתי את כל 11 נדמה לי העמודים של הוועדה אתמול בעיון רב, לא אפילו יותר מפעם אחת, תוך כדי סימונים, ענייני פרוצדורה, ענייני תפסים, תופסולוגיה שרשומה מפה לשם, אבל זה לא משנה להם, מבחינתם זה הכותרת, מבחינת נתניהו אין שם שום כלום שעלול לייצר לו איזושהי מציאות מסכנת, חוץ מהאמירות שהוא את הטופס 4א וטופס ג' ד' לא עשה את זה, עם כל הכבוד לקרנית פלוג. ולשופט ששם ברח לי לרגע שמו, שהוא מחברי הקרובים של בייניש, מה להם ולתפיסת הביטחון של ישראל? באמת מה שאני אומר, בא ראש ממשלה שנבחר על ידי מדינת ישראל, קובע את המדיניות, ובאה תופסולוגיה ואומרת, אתה לא התעסקת בתופסולוגיה, בין אם זה נכון ובין אם זה לא נכון, להערכתי זה גם כן לא נכון, ואז אומרים לו, בתופסולוגיה אתה נפלת, במהות שיהיה זה הדבר הנכון, ההגנה על הקיומיות הישראלית, אתה צדקת, אבל את מי זה מעניין? אנחנו בירוקרטים, אנחנו פקידים, ושלטון הפקידים הוא הקובע, והקסטה הזו המשפטית, או הקסטה הזו הצבאית, היא בעצם שקובעת. ומה לך אל קסטה כזו שהיא, נגיד, סתם לדוגמה, הריבון הישראלי, ראש ממשלה, אתה בכלל לא שווה אל תוך הקסטות הפקידותיות. אנחנו במשבר מאוד עמוק, להערכתי, ועדת החקירה אתמול של הצוללות, היא תהיה ועדת חקירה אחרונה מן הסוג הזה,
של ממשלות ישראל, כל ועדה אחרת כרגע יידרש הציבור לדרוש ממנה לקום בהסכמה. אי אפשר שצד אחד יקבע גם את הרכב, כמו שאומר הגשש, גם את המגרש, גם את השופט, ובעיקר גם את התוצאה. לא צריך אפילו ללכת קדימה, רואים את התוצאה, כן נכונה, לא נכונה, אנחנו שמים את המטרה ומסמנים מאחריה את העיגול שמסביב. אגב, בין כל טעמי הגלידה שחוזרים לקיץ שלנו הפוליטי, שם אחד נפקד, הילד שקד. אתה מצפה שמדברים על שר ובנט ויוסי כהן, אז גם הילד שקד, שיהיה לא ספק דמות בחירה בפוליטיקה הישראלית בשנים האחרונות, לא נופלת משר ומליברמן במעמד שלה, שמה בכלל לא מוזכר. איך אתה, מהמקורותיך, מבין את הסיטואציה שהיא נמצאת בה כרגע? דווקא היא כן מוזכרת, מוזכרת okay. בכל עת שההרכב הזה, אפילו ביום שישי האחרון בישראל היום, היה לה רעיון שבו היא דיברה על כך שהיא זו, שהיא הכוח המניע והמנוע המרכזי בחיבור הזה בין כל השחקנים, בנט, ליברמן, שר, יוסי כהן, היא מתרוצצת, איילת שקד מתרוצצת מאוד מאוד, נמצאת, מי שרוצה יכול לעקוב, חלק מבתי הקפה במרכז תל אביב, אפשר לראות שהיא עובדת בעניין הפוליטי מאוד קשה. איילת שקד לא יצאה מהמשחק, נהפוך הוא, היא שחקנית, שבוא נגיד הדבק שבין חלק מהאנשים זה היא לקחה לעצמה את המשימה של החיבור הזה והיא עובדת בזה מאוד מאוד קשה. שי, סליחה שלא ראית את זה, אבל היא שם על מלא מלא. סומך עליך. והברית בינה לבין בנט, למרות שהממשלה התפרקה, למי שזוכר, שעה שהיא הייתה במרוקו והוא לא הודיע לה והיא נפגעה, הייתה שם איזושהי מתיחות, הבנתי ש... כן, כשהממשלה, ממשלת השינוי נפלה, היא הייתה בדיוק במרוקו, והיא קראה על זה מה שנקרא בעיתון, כתוצאה מכך היה ביניהם איזשהו קרע. הם עדיין הזוג הזה, בנט ושקד? תראה, אני לא יודע להגיד אם הם הזוג, אבל עדיין הם משתפים פעולה בצורה מאוד מאוד ברורה. איילת שקד קרובה גם לליברמן וגם לנפתלי בנט. אני לא יודע להעריך היום למי יותר, אבל היא מתרוצצת בין כל האנשים האלה. בוא נגיד, הברית בינה לבין נפתלי בנט, למרות התיאור שעכשיו דיברת על קריסת ממשלת השינוי והמיקום שלה, ושזה היה במרוקו, וכן הודיע לה ולא הודיע לה, יש עליות ומורדות גם בחיים פוליטיים וציבוריים, אבל אני לא הייתי מסמן על קרע גדול בין בנט לבין שקד. נהפוך הוא, אני חושב שהיא היום המוליכה המרכזית של נפתלי בנט מול אביגדור ליברמן, אולי הדוברת המרכזית שלו, אולי הנושאת והנוטאת המרכזית שלו מול אביגדור ליברמן. היא נהנית מאמון של אביגדור ליברמן לא קטן, אני לא יודע מה זה יוליד, אבל כן. היא שם... אבל הנה, ברדוגו, לא סיכמת קל. את הכל. אם יהיה חיבור דרך אגב... ברדוגו, היא... רק תן לי להשלים את המשפט, שמה? סיכמת את הכל. משרת משפטים, היא הפכה להיות הדוברת של ליברמן או של בנט. זה נראה לי מעיד על אילת שקד. כן, אבל בסוף היא תהיה... אבל סביר להניח שאם יהיה איכות כזה, אילת שקד תרצה, ויש לה סיכוי סביר מאוד להיות האישה הבחירה של האיחוד הזה. כן, השאלה אם יקבלו מנדטים בהמשך. אני לא יודע אם זה יקרה... תראי, אביגדור ליברמן יקבל הרבה מאוד מנדטים יחסית למיצוב שלו. אביגדור ליברמן בנה לעצמו מתווה מאוד מאוד מעניין. דרך אגב, בסום שכל, מי שעוקב, בסום שכל, אם יש שחקן עם שחמט על השולחן של החודשים האחרונים, אז הורדת הכובע היא לאביגדור ליברמן, משחק על השחמט, הוביל גם את גדעון סער וגם את נפתלי בנט, להבין שהוא הבכיר מביניהם, ולכן אנחנו רואים את כל מה שאנחנו רואים עכשיו. זה היה מהלך מחושב. כשאביגדור ליברמן התחיל את המהלך, מספר המנדטים שלו ושל בנט ושל גדעון סער, בוא נגיד, לא היה רחוק זה מזה, היום זה 14 לליברמן, לא עובר את אחוז החסימה סער, ובכלל לא על המגרש, נפתלי בנט, יש איזה משקל גדול במשחק. כן. בדוגו, יום טוב, מחר אותה שעה, אותו המקום. יום טוב, תודה. תודה, יקירי. תודה רבה.